כפות הידיים האלה, הם בעצם היו שנתיים כלי המשחק שלי ומאוד משהו שהתיידדתי איתו. אני ילדה בת 6, ואני יודעת שיש יש גרמנים, והדבר המרכזי הוא זה האימה. יש אימה אדירה שקשה לתאר אותה, ולא מדברים. ביי, סטודנטית צעירה, ההורים לא הכירו, אני לא הכרתי, אבל ההורים אמרו לי, את צריכה ללכת איתה בשביל להציל את החיים שלך. במקום הזה שאני עומדת מול ההורים, מול אימא ומול אבא, ואישה צעירה עומדת על ידי. ומשהו בגוף הולך ומתקשה, מתקשה. לאט לאט נעשה נוקשה יותר, נוקשה יותר, מאובן יותר. ומקווץ יותר, מקווץ. ואני מתכווצת, הגוף שלי מתכווץ ואני קטנה. אני לבד ואני קורבן. אני לבד ואני קורבן. אני לבד, לבד. משהו כזה של... אי אפשר להסביר אותו, הלבד הזה. זה רק אני, ילדה קטנה, מסכנה. לבד, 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 עצוב. וזה בפנים. זה כל הזמן הולך איתי.
ישנתי באופ דה זולדר, עליית הגג, ושם היה חלון, ששם הייתי מתגעגעת ומפנטזת. הייתי מספרת סיפורים, וכנראה אינסופיים, ויכול להיות שממש אגדות. שוכבת, והידיים היו מספרות. יד ימין הייתה היד של הטובים, וזה היד של הרעים. אין סופיות של היכולת לנוע עם כפות הידיים וליצור איתם ולדבר איתם, זה הביא אותי לפרץ של יצירתיות שפשוט רבצה פה בפנים ופשוט פרצה החוצה. נעתי עם הידיים, פתאום נורא אהבתי אותם. ועלתה לי גם מחשבה שאולי ככל שאני יותר עם הזקנה שלי, בעצם אלה יהיו שתי החברות שלי. קראתי להם אומה ואופה. לה קראו, היא לכן בלנקסמה ולא יאן בלנקסמה. זה היה שמם. אהבתי אותם.